הנה, כבר קניתי. קח, אתה רוצה כאילו משהו. זה המילישן בוקס, אם הוא מאיפה? לא, לא, מהקאסל, אחי. בואו, יש פה מלא אנשים בבתים פה למעלה. הנה, הם פה בהמשך. מה הצלף הזה קשור שמה? מישהו עולה אליי, מישהו עולה אליי? לא, לא, אני פה איתך, יש לך גב, אחי. בוא, בוא, יבש שמותה, בוא, בוא, בוא. דיין. אופה, מולים אליי! יש קבוצה ממול על הזה, אחי. לא, הם שתיהם ראו אותי, אחי. תראה, גבי, אילי! אילי, בוא! גבי אותי! לא, תרוג אותו, תרוג אותו! תרוג אותו, תרוג אותו, תסיים אותו, אני בא. יופי, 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 אני בא. אחרון שמה. לא יודע, בוא נעשה. מוכן, מוכן, איפה שהוא. אני בא, אני בא, אני בא ללוט שלי. לא יודע איפה הוא, אחי, תגבה אותי. לא, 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 לא! הם ממול, אחי, ממול עם הרשימה, הם קאפה ממול. ותה, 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 אני בורח אחורה. מה, הם בקרב למטה? הנה הם עולים עליי. הנה הם עולים עליי, אני לא מחכה להם. הם לא למעלה? הם כן! הם לא מאותו קבוצה, הם לא מאותו קבוצה. הוא פה, הוא פה, הוא פה דרך הבית הזה. הוא ברח למטה, ברח למטה. פה מתחתיי. תכף נשולף. איפה הוא קפץ? הוא קפץ, הוא קפץ פה! הנה, תורה, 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 בוא, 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 בוא! אל תיתן לו, אל תיתן לו הזדמנות, הבשמות הזה. יופי, טים וואי, ברוך השם.
ברוך השם. תביאי, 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 אחי, אני יודע מה קורה פה. וואו, וואו, כמה מפוליסטיישן, הזאת דוחף עוד 4 שניות. חכה, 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 הזאת דוחף, הזאת דוחף, חכה פה. קופצים או מה? וואי, זה קרב, יש בפוליס סטיישן דפוק. וואי, מי פיל אותו? אחד נפל אצלי. אחד נפל אצלי, ממול. טים וייפ. לא, לא, חבר שעודיי חי. כן, כן, מוכר, מוכר, פה, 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 אחד. טוב. הוא היה נוק, יופי, זה הקיל שלי. ולא הבנתי למה קיבלתי להפקיד. אני פורץ לבתים פה, אחי. תביא עוד אחד, מעולה. אני פגיד, אני פורץ פה למעלה. יופי, יופי, הזון, אה, זה זון של האוניברסיטי, זה פסה. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Buy station prices are adjusted. Hey. No, they're mad. No, it's time for Moody. אחד נפל בן זונה, איזה נשק הארם 9 הזה, אני מת עליו אחי. חבר שלך שיזדהם מהמשחק הזה. לא, לא, חבר שהוא בפנים אחי, בתוך המטה גודל, אני בא איתך, אני בא איתך, שש, אני פה איתך. מסכן, יופי, מעולה, טים וייפ. כן, שומעו אותה. יופי, זה אני צריך. הופה, הופה, מה זה? או יש פה זה? יש מישהו בדבר הזה? הוא שבור, הוא שבור, הוא נפל, נפל, נפל. הוא עושה סף? כן, הוא עושה סף. לא, לא, הוא לא עושה סף. אוי, מישהו אחר יורה פה! נפל, מת! יש פה פיצה. לא, לא, הנה, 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 אחורה. בוא, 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 אני עולה לגג, אני עולה לגג של אוניברסיטי, אחי. תראה מהזיפו. הנה, כן, יש מישהו על הגג. הוא חוזר, בוא, בוא, בוא איתי, בוא איתי בדיוק איך שאני הולך. בטח, בוא, בוא, בוא. אין, הם מחכים לי, אחי, אתה עלה, אתה עלה במוטו, אתה עלה, אתה עלה, אתה עלה, אתה עלה, אתה עלה, אתה עלה, אתה עלה. שמת סטן? מה זה, איפה הם? איפה הם ברחו? מה, הם ברחו אחי, אני לא מאמין שהם ברחו. איזה פגרים? אם אני מת שידע לך יש עליי פיצה, כן? יופי, מעולה. אה, מישהו עולה אלינו. תן, תן למעלות, תן למעלות, תן למעלות. תעמוד, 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 תעמוד,
אחד נפל, הילה, אחד נפל, אחד נפל. יובי, סיים אותם, סיים אותם. טוב. איזה צלף ירה בי, יש פה עוד פיצה, לקחתי. מורטל סטרייק. מישהו... עוד אנשים באים. נודה עוד אנשים. וואו, אי, קח פה, קח פה, אה, לא, לא. קח מאלה, מה לא לקחתם מאלה? וואו, איזה קלאסטר רע, חושה, מוטה. הנה, הם עולים, הם עולים, הם עולים, הם עולים. ועוד שנייה הם אצלנו. טוב. טוב. פג זונה, וואן שוט, אחי. קח, קח לי פה לוט. מסכה ניקח. מה זה? אוי, הוא הפיא מסכה. הוא הפיא את הזה. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. אה, חזרו למטה. זה הבאונטי שלנו גם, כן? הם בקרב למטה. לך ישון, ידבה. בעד זונה, איך שובר אותם, אחי. מישהו באוויר? או, יופי, יופי, שאל הגג, שאל הגג, לא לזוז מהגג. כמה... יכול להיות שמישהו הרים את זה וברח, אחי. זה עוד ש... אני רק רוצה לבדוק שלא בא מאחורינו. בסדר, יש אנשים מתחתנו בקרב כבר הרבה זמן, אני לא יודע מה הם עושים. טוב, אני... יש גם צוות על הגג פה ממול, אולי נלך להרוג אותם זריז. כן, כן, יש מלא, כולם מתחתנו, כולם מתחתנו. שים לב על החנות, שים לב על החנות פה. בדיוק מישהו יבוא לחנות עכשיו שמתחתן חמש שנים, זה נוטו. איך שהוא בא לשם הוא מת, איך שהוא בא לשם הוא מת. שגבר. הנה, הנה. שתיים, שתיים, שתיים. אחד הפעל. חמש שנים בצד שמאל. קודם. מה, הם לא ביחד? זה היה אילה, יהיה מטומטם. תמות, תמות, אני אעשה פיצה, תמות, אעשה לך פיצה. תמות? נפלת, אחי, מה יש לך? נפלת למטה. מה הקשר? זה לא עושה לך בפול דמג'. אבל לא ברמה כזאת, יא גנוב! לא, לא, אנחנו בסוף. בזה... כאלה, לך ישר, לך, לך, בוא, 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 לך ישר, לך ישר, לך ישר, הכל טוב. הכל טוב, תן את זה לעבור, אנחנו נתקדם. יאללה, בוא, בוא, בוא. הכל בסדר. אנחנו צריכים לקפוץ. אבל, הנה, הנה, אחד מהמסעי, אחד מהמסעי פה. לא, הנה, לא. נפל, נפל, נפל. בטל, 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 בטל. Resurgence has been deactivated. This is the end game. איפה? אין לי כדורים, אה, אין לי כדורים, אין לי כלום. נגד אחד אחרון. למה שתשים? למה שתשים את זה, יטובטם? אין לי כדורים! לשטויות שלך, יבש שמוטה. וואו. Let's go, אחי. עוד... טוב, אחי.